מוכר רכב מבעלות פרטית? לך תעשה סוויץ'. בסוויץ' נענה לטלפונים במקומך ונטפל בשבילך בכל תהליך המחירה. סוויץ' וסגר. סוויץ' COIL כוכבי 9752. היום אנחנו נשוחח עם פרופסור גיורא פילר, מנהל מרפאה להפרעות שינה בקופת חולים כללית בחיפה. שלום רב לך, ערב טוב. ערב טוב, אלן. כן, אני שמחה לשוחח איתך. גם אני. יופי.